הסביבון של ישרוטל. שופט. מרגישים שזה ישרוטל. ככה לקחתם עכשיו בחצי חינם, מגוון ענק של מבצעים על הבשרים והדגים הכי טריים ואיכותיים לחג. לדוגמה, פילה סלמון נורווגי טרי רק ב-79 שקלים ו-90 לקילוגרם. פילה אמנון כפול ללא מעדני הים רק ב-19 שקלים ו-90 לקילוגרם. בשר בקר טחון טרי 3 קילוגרם רק ב-110 שקלים. כתף עגל טרי רק ב-49 שקלים לקילוגרם. וגם טרי 2 ועוד מגוון ענק. זה וידאו בכלל! עד לא יד, לקוחות פרטיים ועסקיים. בדיוק מה אתם מקבלים. מתבשיל המון זמן. נובמבר ריין, מרץ, מבית יוניון מוביליטי. כפוף לתקנון. סוף שבוע פורים בוואלה עם ספיישל שמחות קטנות בציון חג פורים שהוא גם שמח וגם עצוב, כי אין שמחה שלמה כשהאחים והאחיות שלנו עדיין נמצאים בשבי. עידו גרינברג במגזין פלוסים עם 5 נקודות אור מעוררות תקווה שיחזירו לנו קצת את החיוך לפנים. החטופים ששבו וריגשו עם שלם, החיבוק העולמי שמקבל את יובל רפאל הנציגה שלנו לאירוויזיון, התיירים שחוזרים סוף סוף לארץ, וכל הדברים הטובים והחיובים שה-AI מלאים. זה לחוץ, עכשיו מולחץ, באפליקציית וואלה לחוצים. ובצפייה גם בערוץ מי הטלוויזיה לחץ על מי? וואלה פלוס. המוזיקה של אקו 99 FM. 99 FM. ועכשיו, גם באפליקציה לרכב שלכם. חג שמח, חג שמח, חג שמח. חג שמח! אוי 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 מרדכי הייתה! אורה. הייתה? 99 FM. לא. ליהודים, ליהודים. אוי יהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, ששון ועיקר. וסביבון סוף סוף סוף? זה לא החג הזה. סוף כל רגע, סוף. באיזה חג אנחנו? סוף כל סוף. סוף כל סוף, טוב הכל. בלבלת עוד פעם. באמת, אורי. הוא מפריע לי מינון. הסרטון הזה לא אלה ילדים. אנחנו מעשנים. מגיל 18 ומעלה. חמאס הודיע כי הוא מסכים לשחרר את החייל החטוף עידן אלכסנדר, בעל האזרחות האמריקנית, ו4 גופות של חטופים חיילים בעלי אזרחות כפולה. בהצהרתו של ארגון הטרור נכתב, אנחנו מדגישים את נכונותנו להתחיל במשא ומתן כדי להגיע להסכם כולל על השלב השני, וקוראים לישראל ליישם את התחייבויותיה במלואן. על רקע הדברים בשעה זו מכנס ראש הממשלה נתניהו הערכת מצב ביטחוני. בתוך כך דובר חמאס אומר לתקשורת הקטרית כי המתווכות נוקטות מאמצים אינטנסיביים למרות ההתמהמהות של ישראל והתחמקותה מההסכם. ניסיונות נתניהו